בפרקי אבות, בפרק א' משנה י' אומרת המשנה, שמעיה ואבטליון קיבלו מהם. שמעיה אומר, אהוב את המלאכה, ושנא את הרבנות, ואל תתוודע לרשות. אלה בעצם העצות שנותנים לנו פה החכמים, שמעיה ואבטליון, ואומרים לנו, אהוב את המלאכה, דבר שהוא קשור למלאכה, שאדם עומל עליו, שאדם מתעסק בו, שאדם מביא פרנסה לביתו, זה דבר טוב ודבר שצריך לאהוב אותו. אדם צריך לאהוב את המלאכה, את ההפך מהעצלות, את העשייה. אדם צריך לאהוב את זה, זה דבר טוב ונרצה. הוא שנא את הרבנות. הרבנות פירושו שררה. כל מה שקשור לרבנות זה עניין של שררה, של גאווה, של תפקידים בכירים, זה עליונות על בני אדם, ואת זה אומרת המשנה, אדם צריך לשנוא את זה. עכשיו, אין הכוונה שאם אדם מתאים לאיזשהו תפקיד מסוים ומינו אותו מחמת שהוא היה טוב, אין הכוונה שהוא לא ירצה להתמנות לזה, או שהוא, אדרבה, החכמים אמרו במקום שאין אנשים, ישתדל להיות איש. זאת אומרת, תבוא ואם אתה מתאים לאיזשהו דבר מסוים, אז תיקח על עצמך את הרבנות הזאת. אבל אתה צריך לשנוא את זה. אתה צריך לא לאהוב ולא להתלהב ולחפש בכוח להיות רב ולהיות בתפקידים של שררה, כיוון שזה דבר שמביא דברים רעים לאדם. זה מקצר את ימיו, כמו שאמרו חכמים, זה גורם לו להתגאות, זה גורם לו להיות מושחת בכל מיני דברים מסוימים, אף על פי שהוא לא תכנן את זה. אז באמת צריך לשנוא את הדבר הזה, ככה אומרים חז"ל. ומסיימת המשנה ואומרת, ואל תתוודע לרשות. הרשות במקום אחר במשנה, זה דברים שהחכמים מגנים אותם, זה בעצם, זה גוף של אנשים כמו למשל השלטונות וכל מיני דברים כאלה ואחרים, שהם מקרבים את האדם רק כשהם צריכים אותו, אבל כשהוא צריך אותם הם לא עוזרים לו. זה באופן כללי העניין של הרשות, אז אל תתוודע לרשות, כל זמן שאתה יכול לחיות בצורה צנועה, בפרופיל נמוך, שלא יכירו אותך ברשויות, זה עדיף לך. טוב לא יצא לך מזה ודאי. אז זה מה שלמדנו כאן במשנה הזאת, שבאמת צריך להתרחק מהשררה ומהגאווה ומהגדולה, ולשנוא את זה, ומצד שני לאהוב את המלאכה, את העשייה המבורכת, שהיא תביא לאדם אך ורק דברים טובים.